עלה. אני מתכנן את זה. עלי. קדימה. מבין? שניים. לאט, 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 לאט. תפס את הסימון. עלי. מאוד. כן. גלגל. גלגל. טוב מאוד. אני אך אגיד אותו שאתה עובד אצלך. עלי. עלי. תנשום, טוב, קדימה, קדימה, שלך, תקפיץ פול, תקפיץ, תקפיץ, טוב מאוד, עלה לחריץ, טוב מאוד, עלה, טוב מאוד, איקס, עלה, בזו, עכשיו לא רואים אותי. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. עוד לא סיימנו. עלי. היי היי. יפה מאוד, תנשום שלא תיפול עכשיו. עלי. רגל שמאל, עלי למעלה. פאקינג שיט. בסדר, אבל זה בר ביצוע. טוב מאוד. אגיד ידידי.